שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה מה קורה כשלוקחים מטריצה A כלשהי, לא חשוב איזו, וכופלים אותה במטריצה הפיכה. מה אנחנו נקבל? בואו נראה. תחילה כרגיל, תזכורת, מה אנחנו צריכים בשיעור הנוכחי? A מטריצה ריבועית, A הפיכה אם קיימת B, כך ש-AB שווה BA שווה ל-I, ומסמנים B להיות A מינוס 1, A הפיכה אם ורק אם הדרגה שלה היא N. A הפיכה אם ורק אם משקולת שורות למטריצת היחידה I, מכפלה של הפיכות היא הפיכה ומתקיים שההופכית של המכפלה זה מכפלת ההפיכות מהסוף להתחלה, ו-A הפיכה אם ורק אם ממכפלה של מטריצות אלמנטריות. מה עוד ראינו? שלבצע פעולה אלמנטרית על שורות A פירושו לכפול במטריצה אלמנטרית מתאימה משמאל, ועל העמודות מטריצה אלמנטרית מתאימה מימין. מה אנחנו רוצים לעשות בשיעור הזה? שימו לב. אנחנו רוצים לקחת מטריצה A כלשהי מסדר M על N, לאו דווקא ריבועית, סדר כלשהו. רוצים לכפול במטריצה הפיכה P מסדר M על N. למה M על N? כי אנחנו עומדים לכפול מצד שמאל. ואנחנו רוצים לדעת מה תהיה הדרגה של התוצאה של P כפול A. רוצים לדעת מה יוצא. בואו נראה מה אנחנו כן יודעים, מה כבר ראינו בעבר. לא שמתי בתזכורת, כי אני רוצה להתעכב על זה. אז ראינו שלכל שתי מטריצות A ו-B, כך ש-A כפול B מוגדרת, כלומר, הצלחנו לכפול את A ו-B ולקבל מטריצה A כפול B, אז, מה אנחנו יודעים על דרגת המכפלה? הדרגה של A-B, קטנה או שווה מהמינימום בין R A ל-R B. כלומר, בין שתי המטריצות, מסתכלים מה הדרגה הקטנה ביותר, המכפלה תהיה מהדרגה הקטנה ביותר או פחות. כופלים במטריצות, אי אפשר להגדיל דרגות. או מקטינים או משאירים לפי הקטן יותר. הפעם אחת המטריצות היא הפיכה. כלומר, אנחנו רוצים לדעת מה הדרגה של P כפול A כאשר המטריצה P היא הפיכה. P הפיכה, לכן היא ריבועית N על M. על M A מטריצה כלשהי, שהכפל מוגדר, לכן A מסדר M על N. מה הדרגה של PA? בואו נתאים את המשפט למה שכתוב כאן. לפי המשפט, הדרגה של PA קטנה או שווה מהמינימום בין RP ל-RA, הקטן מבין השניים. אהה, אתה אומר לנו שהקטן מבין השניים חייב להיות RA. למה? מאיפה אנחנו מבינים את זה? נכון, כי הדרגה של P זה M. לפי יש דרגה מלאה. ל-A יש דרגה או הקטן מבין השניים MN, או פחות. ולכן מי יקבע את המינימום בין RP ל-RA? למי יש את הדרגה הקטנה ביותר? נכון, כמו שכדולמדא אומר לנו, ל-RA. למה? זכרו, דרגה של מטריצה קטן או שווה מהמינימום בין M ל n לכן יותר מ-M בטוח לא נקבל. ול-P יש דרגה M, ולכן המינימום יהיה לפי הדרגה של A. אז מה קיבלנו פה? בסך הכל קיבלנו שהדרגה של PA קטנה או שווה מהדרגה של A. טוב, לא חידשנו שום דבר. כל זה נובע מדברים שראינו בעבר. עכשיו אנחנו ניתן משפט שיחדד לנו מה מקבלים פה. נקבל תשובה יותר מדויקת להערכה הזאת ש-rפא קטן או שווה מ-rא. ובואו נראה מה אומר המשפט. אם a מטריצה מסדר m על n כלשהי, p מטריצה m על m הפיכה, אז מה הקשר בין הדרגה של PA לדרגה של A? קודם ראינו RPA קטן או שווה מ-RA. מה המשפט אומר? שהדרגות שוות, הדרגה של PA שווה בדיוק לדרגה של A. מה זה אומר במילים? במילים זה אומר שאם לוקחים מטריצה כלשהי וכופלים מצד שמאל במטריצה הפיכה, הדרגה נשמרת. הדרגה של התוצאה תהיה בדיוק כמו הדרגה של המטריצה A המקורית. ועכשיו אנחנו נוכיח, אנחנו נוכיח את זה בשתי דרכים שונות. נשתמש בכלים שונים שלמדנו בשביל להוכיח את אותה הטענה. אז הנה ההוכחה הראשונה. בהוכחה הראשונה נעזר במטריצות אלמנטריות. אז אנחנו יודעים ש-P הפיכה, ולכן קיימות מטריצות אלמנטריות E1, E2, עד EK, כך ש-P שווה למכפלה של המטריצות האלמנטריות. זוכרים? מטריצה היא הפיכה, אם ורק אם היא מכפלה של אלמנטריות. P הפיכה, אז היא מכפלה של אלמנטריות. עכשיו בואו נראה מה זה PA. PA פירושו, נציב את P. אפשר להוריד את הסוגריים בגלל חוק הקיבוץ, ומה כתוב כאן? לוקחים את A וכופלים במטריצות האלמנטריות E, K עד E1. מה המשמעות של זה? המשמעות היא לקחת את A ולבצע פעולות אלמנטריות על השורות, כי כופלים במטריצות אלמנטריות משמאל. רגע, אבל אם לקחתי את A וכפלתי במטריצות אלמנטריות, בסך הכל ביצעתי פעולות אלמנטריות. אבל אנחנו יודעים שהתוצאה... היא מטריצה שקולת שורות ל-A, ולמטריצות שקולות שורה יש בדיוק את אותה הדרגה, ולכן PA שקולת שורות ל-A, ולכן הדרגה של PA שווה לדרגה של A. באמצעות מטריצות אלמנטריות ושקילות שורה, הצלחנו להוכיח שהדרגה של PA שווה לדרגה של A. עכשיו נראה לאותו משפט הוכחה אחרת. נשתמש בכלים אחרים. בואו נסמן p כפול a שווה ל-c. מה אנחנו רוצים להראות כש-p הפיכה? אנחנו נרצה להראות שהדרגה של c שווה לדרגה של a. הדרגה של p A שווה לדרגה של a. עכשיו, p כפול a שווה ל-c ו-p הפיכה. בואו נבודד את a. מה זה אומר לבודד את a? לכפול ב-p מינוס 1 מצד שמאל. נקבל ש-a שווה לפי מלוס אחד כפול C. עכשיו נבדוק דרגות. ראינו שהדרגה של A,B קטנה או שווה מהמינימום של r a ו ו-R-B. הרגע נזכרנו במשפט הזה. בואו נממש את זה במקרה שלנו. אז מצד אחד PA שווה ל-C. PA שווה ל-C. לכן, מה אנחנו מקבלים מהשוויון הזה? אנחנו מקבלים שהדרגה של PA קטנה או שווה מהמינימום בין הדרגה של P לדרגה של A, וכבר ראינו כשהמטריצה P היא הפיכה, המינימום בין השניים זה RA סך הכל קיבלנו, הדרגה של PA קטנה או שווה מהדרגה של A. רשמנו את זה פה. מצד שני, A שווה ל-P מינוס 1C, לכן, אם A שווה ל-P מינוס 1C, מה הדרגה? של p-1c זה כמו הדרגה של p-1c, אבל לפי המשפט שלנו, הדרגה של p-1c קטנה או שווה מהמינימום בין הדרגה של p-1 לדרגה של c. מי זאת c? אני לא יודעת, אבל p-1 היא הפיכה. כשאחת המטריצות הפיכה, המינימום נקבע לפי המטריצה השנייה, ולכן זה קטן או שווה מהדרגה של c. זכרו, c זה pa. בואו נסתכל על ההתחלה ועל הסוף. rA קטן או שווה מ-rPA. אז כאן קיבלנו ש-rA קטן או שווה מ-rPA. אז אם rPA קטן או שווה מ-rA ו-rPA גדול או שווה מ-rA, מה אנחנו מסיקים מזה? נכון, ש-rPA שווה ל-rA. וסיימנו את ההוכחה. בשתי דרכים שונות, באמצעות מטריצות אלמנטריות ובאמצעות דרגה של מכפלה. בואו נראה עוד משפט. יש לי A מטריצה מסדר M על N, ויש לי Q מטריצה N על N, הפיכה. עכשיו לקחתי את A וכפלתי מימין במטריצה הפיכה, ולהפתעתנו, או שבעצם לא, הדרגה של AQ שווה לדרגה של A. כלומר, גם כאשר כופלים במטריץ ההפיכה מצד ימין, הדרגה נשמרת. האם אנחנו צריכים להוכיח את הכל מההתחלה? ממש לא. ההוכחות שעשינו קודם מתאימות גם כאן. צריך לעשות רק את השינויים הקלים כשעובדים מצד ימין על העמודות. אז בואו נראה איך זה נראה. בהוכחה הראשונה, אם נרצה לממש את ההוכחה הראשונה למשפט כאן, שהדרגה של a, Q שווה לדרגה של a, מה אנחנו נעשה? נבצע את הפעולות האלמנטריות במקום על השורות של a, על העמודות של a. ואז מה נקבל? q היא מכפלה של אלמנטריות, כופלת מימין, היא עושה פעולות אלמנטריות על עמודות a. ואם אני עושה פעולות אלמנטריות על עמודות A, אני שומרת על דרגת העמודות. הדרגה של AQ שווה לדרגה של AT. פעולות אלמנטריות על עמודות לא משנה את דרגת העמודות. אבל רגע, הדרגה של AT שווה לדרגה של A, ולכן קיבלנו ש-RAT שווה ל-RA שווה ל-RAQ. והצלחנו להוכיח את המשפט באמצעות הדרך הראשונה, מטריצות אלמנטריות. מה נעשה בהוכחה השנייה? בהוכחה השנייה, כשנרצה לבודד את A, אנחנו נכפול ב-Q מינוס 1 מצד ימין. כלומר, A Q שווה C, נכפול ב-Q מינוס 1 מימין במקום משמאל. זהו, זה יעשה בדיוק את אותה עבודה. אני משאירה לכם... לבדוק את ההוכחה ולכתוב אותה בצורה מסודרת. ככה תתאמנו בהוכחות כמו שאני עשיתי עם השינויים המתאימים. עכשיו בואו נראה דוגמה שמשתמשת בדברים האלה. יש לי A ו-B מטריצות ריבועיות מסדר N עליהן. אנחנו רוצים להוכיח או להפריך את הטענה הבאה. אם למערכת AX שווה B יש פתרון לכל B וגם קיים C, כך שלמערכת BX שווה C אין פתרון, אז למערכת BAX שווה 0 יש אינסוף פתרונות. וואו, זה נראה מסובך. שוב פעם, בואו נחזור על הנתונים פה. למערכת AX שווה B, לא משנה איזה B אתם לוקחים, תמיד יש פתרון. לגבי המערכת BX שווה C, מצאנו C, ששם אין פתרון. מה אני רוצה לדעת? אני רוצה לבנות מערכת חדשה BA, זו מטריצה חדשה, ולפתור את המערכת BAX שווה 0. עכשיו אני יודעת שזו מערכת הומוגנית. מערכת הומוגנית או פתרון יחיד או אינסוף. מה הטענה אומרת? שמשתי האופציות יחיד או אינסוף, דווקא אינסוף הוא הנכון. זה נראה לכאורה שדברים פה לא קשורים, אבל הם קשורים. ועם מה הם קשורים? בדיוק עם המשפט שהרגע עשינו. אז בואו נראה שהטענה הפעם נכונה. נעשה ניתוח של המקרים. המערכת הראשונה, A, X שווה B, יש פתרון לכל B. מה זה אומר שיש פתרון לכל B? לא משנה מה אנחנו נכתוב כאן, תמיד אפשר לפתור. ראינו בעבר, מאוד מאוד מזמן, שזה אומר שכאשר נדרג את A, לא תתאפס שורה. כי אם מתאפסת שורה, תמיד יש B, עבורו אין פתרון. זה לא קורה הפעם, לכן כשמדרגים את A לא מתאפסת שורה. מה זה אומר? נכון, זה אומר שהדרגה של A היא N. זכרו, המטריצות ריבועיות אין על N. אז אם A היא מטריצה ריבועית מדרגה N, היא הפיכה. אז יש לנו מטריצה אחת A שהיא הפיכה. עכשיו בואו נראה מה אנחנו יודעים על B. אנחנו יודעים שיש C, כך שלמערכת BX שווה C, אין פתרון. בשביל שזה יקרה, חייבת להתאפס שורה ב-B, ולכן הדרגה של B קטנה ממש מ-N. אז מה אני יודעת על הדרגה של BA? אמרנו ש-A הפיכה, לכן הדרגה של BA שווה בדיוק לדרגה של B. אם הדרגה של BA שווה לדרגה של B וקטנה ממש מ-N, זה אומר ש-BA היא מטריצה ריבועית. N על N מדרגה קטנה מ-N. אז כמה פתרונות יש למערכת BAX שווה 0? אין סוף פתרונות. ולכן, הטענה שלנו נכונה. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם עוד מטעמים של מטריצות הפיכות. תודה רבה.